תעצמו את העיניים, תשחררו את כל המחשבות. אתם בקשר כל הזמן עם ההנחיה שלי. גידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. אתם מאפשרים לעצמכם לשחרר חסימות שיש לכם בחיים, כדי לפתוח לכם דברים חדשים ונעלים למציאות, לחיים שלכם. אנחנו מבקשים האנרגיה האלוקית מההדרכה לעזור לנו לעשות את השינויים הנעלים בחיים. אנחנו נתחיל עם אזור שלוש. אזור שלוש זה צד מזרח של החדר. אזור של הבריאות ואזור של המשפחה המורחבת, הקשר שלכם עם המשפחה. אתם יכולים לגשת פיזית לאזור, פשוט לדמיין את הנושא הזה מולכם. תחשבו מה מפריע לכם. מה כיום קשה לכם בנושא הזה של הבריאות, או בנושא הזה של הקשר עם המשפחה המורחבת. 9 פעמים תעשו את המודרה של הניקון, ותתרכזו בדברים השליליים. כשתסיימו, תשימו את הידיים במודרת הברכה. אצל בנות ימין על שמאל, אצל בנים שמאל על ימין והגודלים נוגעים אחד בשני. תדמיינו את התמונות הנעלות ביותר בתחום של הבריאות, תחום של הקשר שלכם עם המשפחה המורחבת, עם האחים, עם ההורים. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים לראות את החיים שלכם בתחום הזה? מה אתם רוצים לזמן לחיים שלכם? דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. תראו גם את הקשר עם ההורים שלכם. מה אתם רוצים שיהיה, איך אתם רוצים שיהיה הקשר הזה? שהוא יהיה חיובי, שהוא יהיה טוב, שיהיה לכם טוב איתם. ומכאן נעבור לאזור 4, אזור של השפע, גם כסף, אבל להרגיש שאני יכול להשיג הכל, שיש לי מספיק בחיים. גם כאן תחשבו על הנושא הזה, מה מפריע לכם? מה אתם לא מצליחים להוציא, להגשים בחיים שלכם שקשור לשפע? לכסף. 9 פעמים. תעשו את המודרה של הניקון. אתם יכולים גם לחשוב על הקשר עם ההורים, אם יש קושי כלכלי בבית.
כשתסיימו, תראו את התמונה הנעלה. שימו את הידיים במודרת הברכה. תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר שלכם, של הבית. איך אתם רוצים שיהיו החיים שלכם, של הבית, עם שפע כלכלי, עם הצלחה כלכלית. דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. אתם יכולים גם לדמיין אם יש דברים שאתם רוצים להוציא לפועל שקשור לכסף, יש לכם רעיון או איזושהי עשייה שהיא קשורה להרוויח כסף. תראו גם את זה, שזה באמת מביא לכם הרבה שפע, שזה תלוי בכם ואתם יכולים להצליח. כשתסיימו, תאמינו שאתם עוברים לאזור מרכז החדר, אזור 5. אזור המרכז, ההרמוניה, זה השלווה, האחדות. תחשבו כאן, מה אתם רוצים לשחרר, מה מפריע לכם? להיות רגועים יותר, מחוברים לעצמכם, שלווים יותר. יש כל מיני רגשות או תחושות או דברים שקורים שמפריעים לכם. תבקשו לשחרר אותה. 9 פעמים. עשו את מודרת הניקוי ותחשבו על הדברים שמפריעים לכם. מה מפריע לכם להיות מאושרים, רגועים, שלווים? שוב, שימו את הידיים במודרת הברכה. דמיינו את התמונות הנעלות ביותר. מה אתם רוצים לחיים שלכם? איך אתם רוצים להיות? דמיינו שאתם שמחים יותר, חייכנים יותר, מאושרים, סתם, בלי קשר לשום דבר. שיש בכם יותר שקט ושלווה. אתם לוקחים את החיים בפרופורציה הנכונה, והדברים פחות מפעילים אתכם. פחות דרמות בחיים, שטוב לכם, שאתם אוהבים ושלמים עם עצמכם כמו שאתם. דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. נעבור לאזור 6. צפון מערב זה אזור של חברים, אנשים תומכים ונסיעות. תחשבו, מה מפריע לכם בקשר שלכם בחברה, עם החברים? אם יש חברים או אנשים שלא תומכים בכם, שעוצרים אתכם, תבקשו לשחרר אותם ממכם. ולהביא לכם חברים תומכים, להביא לכם אנשים שיאמינו בכם ויעזרו לכם להגשים ולהצליח, לא רק חברים. או בתחום הנסיעות אם אתם צריכים. רגע, תחשבו מה מפריע לכם בנושא הזה. 9 פעמים, תנקו.
תסיימו, שימו את הידיים במודרת הברכה, ותדמיינו את התמונות הנעלות ביותר. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים שיהיו החיים שלכם, בתחום של החברים ואנשים תומכים ונסיעות? עבור לאזור 7, אזור הילדים, הקשר עם הילדים, או להביא ילדים. אולי זה היום פחות רלוונטי לכם, אבל אולי בעתיד זה כן יהיה. אולי מי שצופה כאן, זה כן חשוב לו. לא משנה. אבל גם כאן אנחנו חוזרים על אותו תהליך. 9 פעמים. אנחנו מנקים. ואחרי זה מברכים את האזור עם תמונות נעלות. ונעבור לאזור 8, צפון מזרח, אזור של הלימודים, ידע, גם המודעות העצמית, החיבור לעצמנו, אבל ממש גם פיזית לאזור של הלימודים. תחשבו מה מפריע לכם בנושא הזה של הלימודים, מה חוסם אתכם, מה עוצר אתכם. שחררו 9 פעמים ממודרת הניקוי. תדמיינו את התמונות הנעלות ביותר, מה אתם רוצים בנושא של הלימודים. שימו את הידיים במודרת הברכה. יש לכם עבודה או מבחן קרוב, תראו שאתם מצליחים, מקבלים ציונים טובים, מבינים את החומר. קל לכם ללמוד, קל לכם להצליח. תעניינו את התמונה הנעלה ביותר. שטוב לכם ואתם מאוד מגשימים את עצמכם בתחום הלימודים.
ונעבור לאזור הבא, אזור 9, זה אזור הפרסום. ביטחון העצמי שלכם, הערכה העצמית שלכם, וגם איך הסביבה מעריכה אתכם, מקבלת אתכם. כמה אתם מקובלים, עד כמה אתם אהובים. טוב לעשות את זה, בראשון לראשון, תשבו, תעשו לכם את זה, תעשו בחדר. תברכו את השנה שמתחברת אליכם עכשיו, שתהיה לנו שנה יותר מוצלחת, יותר מרחיבה, שהרבה דברים ישתחררו, ונוכל לפתוח לנו דלתות חדשות וחיוביות לחיים, של הצלחה, של שמחה, שתהיו מאושרים, ושיהיה לכם קל, ושתגשימו את כל המטרות שלכם. אוקיי? נסו. זה גם נחמד לעשות את זה. אז נתחיל לעבוד. אשבו לכם בנוח, עשו את מודרת הניקוי, השחרור. מה אתם רוצים לשחרר, מה מפריע לכם? אתם יכולים לשחרר אנשים, אתם יכולים לשחרר חוויות שהיו, סיטואציות, קושי לדבר, קושי להביא את עצמכם. תחשבו כל מה שמפריע לכם. ואז דמיינו את התמונה הנעלה ביותר, ידיים במודרת הברכה. תראו שאתם מקובלים, שאוהבים אתכם, אתם מדברים. במרכז העניינים, תראו מה אתם רוצים שיהיה בחיים שלכם בתחום הזה של הפרסום. תראו גם את שאתם אוהבים את עצמכם ומעריכים את עצמכם, מקבלים את עצמכם. ונעבור לאזור אחד, אזור של הקריירה. כרגע הקריירה שלכם זה גם לימודים, ואולי יש לכם איזה משהו של קריירה, אני לא יודעת. אבל גם כאן, באזור הזה, אנחנו שוב מנקים את כל מה שמפריע לנו בתחום הזה של קריירה. קריירה זה גם אם אנחנו רוצים לעשות שינוי בקריירה. נגיד לעבור בית ספר, או לעבור כיתה, או לעבור מגמה. זה כרגע העיסוק שלכם. תחשבו מה מפריע לכם בתחום הזה גם. כשתסיימו, שימו את הידיים במודרת הברכה. דמיינו את התמונות הנעלות ביותר. מה אתם רוצים שיהיה? כשתסיימו, תעברו לאזור אחד. אזור אחד זה אזור דרום מערב. אזור של הזוגיות. אזור הזה זה להביא לנו זוגיות לחיים ולחזק קשר זוגי. תחשבו מה מפריע לכם בתחום הזה של הזוגיות. מה אתם רוצים לשחרר? עשו את מודרת השחרור.
זה גם להביא לנו זוגיות, וזה גם לחזק זוגיות אם יש לנו. כשתסיימו, שימו את הידיים במודרת הברכה. דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. מה אתם רוצים שיהיה לכם בתחום הזוגיות? אם יש מישהו שאתם רוצים ליצור איתו קשר של זוגיות, תראו אתכם ביחד, תדברו אליו טלפתית. תגידו לו מה אתם מרגישים, מה אתם רוצים בדמיון. דמיינו שזה עובר אליו לתת מודע. ואולי יש מישהו שהוא לא טוב לכם, ואתם מאוד רוצים אותו. גם כאן, תלמדו לוותר עליו, לשחרר אותו, להביא לכם זוגיות טובה, לא רק זוגיות, זוגיות טובה, בן או בת זוג שיעריכו ויואבו אתכם, ויהיו איתכם, ויקדמו אתכם, ויעצימו אתכם. דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. כדי לזמן לכם את הזוגיות הנעלה לחיים ולשפר אותה. שתסיימו, דמיינו שיש לכם כדור של אור מולכם. והכדור הזה עובר בין האזורים ואוסף את התמונות הנעלות שלכם. הוא הולך לאזור הבריאות והמשפחה. אוסף את מה שביקשתם. עובר לאזור השפע, כסף. ועובר לאזור השלמות, ההרמוניה, האחדות. אוסף את התמונות הנעלות, את הבקשות שלכם. והולך לאזור החברים תומכים. אזור הנסיעות. אוסף את כל התמונות הנעלות. הולך לאזור הילדים. עובר לאזור הלימודים והידע. הולך לאזור הפרסום, השם שלכם, הערכה שלכם. עובר לאזור הקריירה. ולאזור הזוגיות. תדמיינו איך כל התמונות, כל הבקשות הנעלות שלכם, כל המטרות שלכם, איך שאתם רואים את החיים, מה אתם רוצים שיהיה בחיים שלכם. כל הבקשות נמצאות בתוך הכדור של האור. תשחררו אותו למעלה למעלה, ליקום, להדרכה האלוקית שלכם. שתעזור לכם להוציא, להגשים את הדברים בצורה הנעלה ביותר. לפתוח לכם את האפשרויות בחיים. להביא לכם התקדמות והצלחה ואושר וסיפוק וחיבור לעצמכם. שלחו את הבקשות שלכם
להגשמה. דמיינו את התקופה קדימה, את השנה קדימה. כוח בידיים שלכם, ואתם יכולים להגשים את כל החלומות, את כל המטרות שלכם. תאמינו בזה. תאמינו בעצמכם. ותאפשרו ליקום לפתוח לכם התחלות חדשות והצלחות בחיים. תגידו תודה על מה שיש ועל מה שיבוא. קחו לכם עוד קצת זמן להיות בשקט. כשתסיימו תפקחו עיניים, תהיו בכאן ועכשיו. אני רוצה לאחל לכולנו שהשנה הקרובה הזאת שתיפתח באמת תהיה מבורכת, תעשה לנו התחלות טובות ושינויים טובים לחיים. אבל בכלל זה לא רק לעכשיו, זה לתמיד. שבאמת נוכל תמיד לזמן לנו ולהגשים לנו בחיים את כל המטרות שלנו. כוח בידיים שלנו. ושיהיה לנו פאנג שוי מוצלח. שיהיה לנו חיים מבורכים. ובהצלחה. תודה שצפיתם. ביי.